שוק אחר גדול שאנחנו רוצים לראות אותו נכנס עוד יותר אל הסינים. כעת אנחנו שומעים על כניסתם לשוק הסטארט-אפים הישראלים. הכניסה שלהם כעת דווקא בתחום המזון, דווקא לעכו, ואנחנו עם מנכ״ל עיריית עכו, אוהד שגב, שלום. שלום, ערב טוב עודד. אז קודם כל, במסגרת ברית ערים התאומות בין עכו לצ'ינחאי בסין, אתם מארחים את המשלחת, כאשר המטרה היא לא רק היכרות, אלא גם תכלס. נכון, את שלב ההיכרות כבר סיימנו לפני שנה, וזה למעשה באמת הסתיים בחתימה על ברית ערים תאומות, עם צ'ינגוואי, שהיא מחוז של מעל 1.5 מיליון אנשים בתוך ניינג'ין, שהיא עיר שמונה 9 מיליון אנשים בסך הכל. ומהר מאוד הבנו שמעבר לחתימות ולתקסים ולרשמיות, אנחנו נמצאים פה בפני הזדמנות לא רגילה לפתח קשרים במספר תחומים שרלוונטיים מאוד לעכו. אחד זה התרבות שעכו מאוד מפורסמת בו, והשני זה התיירות שעכו גם כן ידועה בו ומדבר מאוד לסינים, והשלישי זה כל הנושא של פוטק, שפה עכו אולי עוד לא נודעת, אבל בדיוק בגלל זה אנחנו עושים את הצעד הראשון. שכן יש החלטת ממשלה על כל נושא הגליל והצפון להפוך את האזור פה לעניין של פוטק. אנחנו מתחילים למעשה לפרוט את ההצעות למעשים בפועל, וניצלנו את ההזדמנות ויצרנו קשרים באמצעות העמיתים שלנו בסין, ולמעשה אנחנו יוצרים כנס ייחודי מסוגו וראשון בסוגו בוודאי. הכוונה היא לעשות את כנס הפוטק מדי שנה, או שאנחנו עדיין לא יודעים? בהחלט, בהחלט, לעשות אותו מדי שנה, ואף השנה הוא למעשה, השנה היא למעשה השנה הראשונה, ואני מעריך ומאמין שככל שהכנס השנה יהיה מוצלח, ככה אנחנו נזכה לעוד כנסים. אז לפני שנדבר על היתרון היחסי של עכו, כשאנחנו מדברים על פודטק ככנס יחסית חדש, מה יש חוץ מאשר אוקיי, יש לנו משלחת סינית, מה אנחנו נותנים לה, מה אנחנו מראים לה, מה אנחנו נותנים לה לטעום? יפה, אז בהחלט מגיעה משלחת סינית של קרוב ל-16 חברות, לא קרוב, 16 חברות מתחום המזון בסין, כפי שניתן להבין, ענקיות מזון, כי שם כל דבר זה בגדול, ולמעשה אנחנו מפגישים אותם פה בפעם הראשונה עם למעלה מ-10 חברות ישראליות שמתעסקות בתחום הפוטק, לדוגמה חברה אחת שמתמחה בגידול חגבים וחרגולים ליצירה של חלבונים ללא פגיעה בסביבה. אוכל אולי דוחה, אבל אין ספק שהוא עתיר חלבונים. לא ספק, ובוודאי בסין הדבר משמעותי ביותר, ופה יש פתרונות טכנולוגיים איך לעשות את הדברים האלה, כמובן בצורה שלא צריך בשביל זה מיליארד חרגולים וחגבים. יש עוד חברות שמתעסקות בתחום של פיתוח עצות מיוחדות, שגם מהם מייצרים תוספי מזון יוקרתיים, ועוד חיינה וחיינה פתרונות. פוטנציאל יש, כשאנחנו מסתכלים על מה שציינו קודם, סוג של ערך מוסף של עכו, של הצפון? יפה, אז הערך המוסף של עכו זה שעכו היא באמת יושבת על הצומת דרכים הנגישה ביותר לכל הגליל המערבי, ואנחנו בפני פיתוחו של אזור תעשייה חדש של 500, מעל 500 דונם פארק תעשייה חדש, שאנחנו רוצים שהדגל המרכזי בו ייסוב סביב הנושא הזה של חברות המזון ותעשיית הפוטק, כאשר מיותר לציין, אני מניח שרוב השומעים יודעים, שהמפעלי מזון הגדולים ביותר נמצאים באזור עכו והגליל המערבי והגליל, כמו שטראוס, שדרך אגב גם שם הסינים יבקרו, גם במפעל הסלטים וגם במפעל וגם במחלבות, כמובן שאנחנו גם ניקח אותם למעבדות הטכנולוגיה בתל חי, והם יוכלו גם... בקיצור, מה להראות אפילו במדינתנו הקטנטונת והמבטיחה, יש לנו מה. יש לנו הרבה במה להתגאות והרבה מה להראות, ועכו, כמו בכל יזמות, עושה את הצעד הראשון בשביל, למה שנקרא, להציב עובדות בשטח. הראשונים באיחוד. מנכ״ל עיריית עכו, אוהד שגב, תודה שהיית איתנו. תודה לכם. להתראות. התוכנית הכלכלית. התוכנית הכלכלית.